עזוב אותך, אף אחד לא משלם את מה שאתה מבקש על האוטו הזה. אין לו שוק, תאמין לי, גם אם תלך לשוק, למצוא לו שוק, לא תמצא לו שוק, אז צא מהשוק. מוכר רכב? עזוב אותך מסיפורים, לך תעשה סוויץ'. בסוויץ' נדאג בשבילך לכל תהליך המחירה עד להעברת הבעלות. היכנס עכשיו לסוויץ' COIL, דרך בטוחה לקנות ונמכור רכב יד שנייה. כוכבית 2787.